ישמעיה, אנחנו ממשיכים בזוהר הקדוש. יש לנו פירוש אחר לגבי ה... זה בדף רש למ"ח עמוד ב' בפרשת ויחי, על החלום שעשה שר המשקים בבית כלא כשהיה יוסף. אז אתמול הסברנו את כל החלום, אבל לגבי ניצה, שעלתה ניצה, הזוהר הקדוש מביא פירוש אחר על זה. ואז הוא אומר דבר אחר, עלתה ניצה לעלה, ההוא דרגה דקיימה, עלה דיניק לה. פירוש עלתה מלכות על ידי ניצה. מה זה ניצה? זהו היסוד, שעומד למעלה מן המלכות, ומגדילה, ומתקנה, ומשפיע בה, שפע ברכות. כמה דעת אמר? זאת אומרת, העלייה זה כשאתה מקבל אורות, זה מה שכתוב פה. זאת אומרת, אתה מתפלל, מקבל אור. אתה עושה ברכה, מקבל אור. אתה עושה ברכת המזון, מקבל אור. זה עלייה. זה עלייה. אז אדם, אני אומר, באמת, היום אני יכול להגיד בר מינן, חס ושלום, כן? שנגיע למצב כזה, שאדם עושה את כל המצוות, ובסוף הוא רואה את עצמו לא זז. איך יכול להיות? זאת אומרת, חסר. חסר בעיקר. אז מה זה עלייה באמת? עלייה באמת זה הורדת האור. כשאתה מוריד את האור, זה נקרא עלייה. אז הוא אומר, עלתה ניצה זה המלכות שעולה על ידי היסוד ומשפיע בה שפע ברכות. כמה דעת אמר, אשר זרעו בו על הארץ. פירוש, זרעו, זה פרשת בראשית, מה שקראנו בשבת. פרשת בראשית, כתוב אשר זרעו בו על הארץ, פירוש, מה זה זרעו? היינו זרע וו, זרעו, זרע וו, שהיא טיפת הייחוד שביסוד דזה שמשפיעה במלכות הנקראת ארץ. זהו. עד כאן הכוונה אשר זרעו בו, הכוונה שהיסוד מגדיל ומתקן את המלכות. זאת אומרת, עצם הורדת אור, הורדת את האור על ידי הברכה וזה, אז לכן אתה חייב להרגיש משהו. אדם מתפלל, אומר, לא מרגיש. שומע שיעור, שומע זוהר, לא מרגיש כלום. לא עלה. זה בעיה, זאת אומרת שמה? שהוא לא כלי. הוא לא עשה את עצמו כלי. אדם יעשה את עצמו כלי וירגיש. וירגיש כי זה עלייה. מה זה עלייה? הורדת האור, אתה עולה. אתה עולה. זה נקרא עלתה ניצה. עלתה ניצה שהמלכות על ידי היסוד, על ידי הטיפה שמורידים את האור, אז היא עולה. אז זה אומר, הבשילו אשקלותיה ענבים. עכשיו זהו, זה לגבי ניצה. עכשיו ממשיכים בחלום של שר המשקים, מה שאומר ליוסף, ומה שהוא מספר ליוסף שהיה בחלום. אז הוא ממשיך, הבשילו אשקלותיה ענבים, פירוש, נתקנו מידותיה שהם שבע ספירות זה בה. מה זה מידותיה? של המלכות. אז זה הכוונה ביום השביעי. למה נקחת שביעי? כי היא נקחת כל הזאת. למה הזאת? כי היא מנהיגה על ידי זה כביכול, ודאי. על ידי הפרצוף זה הכוונה שהקדוש ברוך הוא. אבל דרכה היא מנהיגה את כל העולם. מה זה העולם? שבע ימים. כמה ימים נברא, בכמה ימים נברא העולם? שבע ימים בראשית. שבע ימים עליונים, שבע ימים תחתונים. אז זה נקרא הזאת. מה זה הזאת? מחסד עד המלכות. יום ראשון זה חסד, יום שני זה גבורה וכו', וכן על זה הדרך על המלכות. לנטרה בהו יין דמין תרה, לקבל ולשמור בהם את היין המשומר שהוא שבע הבינה שנמשך אל המלכות. חמה כמה חמה ההוא רשע, ראה כמה דברים עליונים ראה בחלומו, זה הרשע שר המשקים, והיינו זה שהבין יוסף בחלומו, אבל הוא לא ידע כלום. אז תשמעו עכשיו דבר שמגלה לנו רבי יוסי מגלה לנו פה דבר עצום. מה ההבדל בין נבואה לחלום? נבואה אתה חייב להיות ראוי. אם אתה לא ראוי, אין נבואה. תשכח מזה. אבל חלום, אפילו רשע שברשעים, יכול לראות חלום. תראה מה השר המשקים הרשע הזה, תראה כל מה שהוא ראה. ויוסף שומע, הוא אומר, מה? איך זה הרשע הזה רואה את כל זה? והוא מבין, הוא מבין שזה המלכות וכולי שמקבל מהיסוד, וזה התיקון של השבע ימים. תראה מה זה, זה החלום. זאת אומרת, בחלום אתה יכול לראות את הכל. השאלה אם הבנת, זה משהו אחר. השאלה אם אתה יכול לפרנע את החלום.
זה עוד משהו. אבל יוסף הבין. אז בוא נמשיך. אומר, מה שיראו בחלום את הגפן הקדושה, הראו הוא גם יין של הסיטרא אחרא. זה מה שכתוב. מה כתיב? וכוס פרעו בידי. ויקח את הענבים ואסחט אותם. הכוונה, החכמה, הוא כוס תרעילם. זאת אומרת. וזה פה הנקודה שצריך להבחין. אז יוסף הבחין בזה. זאת אומרת שהיה פה חלום שהוא ראה גם את הקדושה וגם את הסתרה אחרה. אז כוס בידי זה הכוס פרעו, זה הסתרה אחרה. זה יוסף ראה. אז הוא אומר, זה מה שכתוב בישעיה. יש פסוק בפרק כף א' בישעיה הנביא. לא, את האמת זה לא כף א', מחילה, זה נון א'. נון א', פרק נון א' בישעיה הנביא. הוא אומר ככה. את קובעת כוס התרעילה שתית. מה הכוונה? שהשמרים הגבוהים בתחתית הכוס של סם המוות שתית. סליחה, מה זה אומר? כשאתה לוקח את היין, כתוב, זה כתוב בדרה רבה. בדרה רבה כתוב. כתוב זה כמו יין חמרתיו. זה שקיע על דור דייק. מה הכוונה? זה כחמרתיו, זה כאן יין טוב שיושב על השמרים. מה זה אומר? זה אומר שהשמרים למטה זה הסיטרא אחרא, והיין זה הקדושה. זאת אומרת, וזה המושג הזה בזוהר כתוב בפרשת כי תצא. שהכוונה שהקדושה שולטת וגוברת על הסיטרא אחרא. אז מה הדמיון, מה המשל? זה היין, זה הקדושה, והשמרים, זה הסיטרא אחרא. אז אומר, זה מה שהוא ראה, הוא ראה את השמרים כביכול, זה הכוונה כוס יין של פרעו, זה השמרים. אז זה הסיטרא אחרא. אומר, יניקה בבית דינה, שהם יודקים אותו משמרי שפע של המלכות הנקראת בית דין. דנפיק מעינון ענבים, דהית יאיב לפרעו ושתלה. אז הוא ראה אותו הכוס, שיצא מאותם הענבים שניתן לפרעו. אז זה על ידי המלכות, ושתה אותו בעשר מכות. הבנת? הכוס הזה שהוא ראה בחלום, זה היה עשר מכות. שהוא ראה את הכוס, שהוא שתה את הכוס הזה. את הכוס של פרעו. זה הכוונה, זה הדינים של המלכות. הוא אומר, כמה דאבה בגהינם בישראל, כמו שנפרע ביציאת מצרים בשביל שלחץ את ישראל. אומר בגין נהון די ישראל בשביל עם ישראל כיוון דשמע יוסף די אחדה הוא שמע יוסף החלום הזה שמח למה כי הוא ראה בדיוק ראה את המכות סליחה הוא ראה את המכות אז הוא שמח הבנת? הוא ראה פה שתי הדברים הוא ראה גם את החלום גם את הקדושה וגם את הסתרה אחרה אז הסתרה אחרה זה הדינים שפרעו קיבל בגיני כך פשר לחלמה לטב, אל דבשה לילה יוסף בהי. אז למה יוסף פתר לו לטוב? כי הוא גילה לו דברים טובים. בחלום הוא גילה לו דברים טובים, עשר המשקים, לכן יוסף פתר לו לטוב. הבנת? הוא שמח. הוא אומר, הפרעה הולך לקבל מכות, אז זה טוב. אז הוא פתר לו את זה לטוב. ועל זה אומר רבי יוסף, דבריו והמחתח הזה, עושרי לגפן עירו, אומר דעית כפיין, תחות היי גפן. כל עינון חילין תקיפין דאמין כדי כאמרן. הנכנעים תחת המלכות על אותם כוחות החזקים של עמים. כמו שאמרנו, בגין בי גפן התקשר והתקפיה ההוא חילה דלהון. תתמר כי מכוח, אומר, כי מכוח המלכות נשקע ונכנע כוח העליון. שהוא השר שלהם כמו שלמדנו. אז בעזרת השם זה יקחה עוד מעט. זה הכוונה שהכוח של המלכות גובר על אומות העולם. זה הכוונה שהקדושה גוברת על הסתרה אחרה. וזה מה שהוא ראה בחלום. הוא ראה גם את הקדושה, גם את הסתרה אחרה, והקדושה גוברת על הסתרה אחרה. זה מלכות, ואיך אומר זה, במלכות שדי. ויתקן במלכות שדי, ויתקן זה מלכות שדי, זה הכוונה, שעל ידי היסוד שמשפיע על המלכות, אז היא עכשיו גוברת על הסתרה אחרה.
בזה סתרה אחרה זה אומות העולם. כל מה אלו אומות העולם זה סתרה אחרה. עכשיו אני רוצה לסיים עם דברי רבי שמעון. רבי שמעון אמר, הוא פליג על רבי יוסי שאמר ששר המשקים ראה גפן דקדושם ואמר שאינו כן. אלא אית גפן ואית גפן, יש גפן ויש גפן. אז הוא יושב, אי גפן קדישה אי לעם. רבי שמעון אומר, לא נכון. רבי יוסי, תירגע, מה פירוש תירגע? אומר, מה אתה אומר? שהתאמה הזה, השר המשקים ראה גפן דקדושה? לא נכון. אפילו שחלום, אתה יכול לראות מה שאתה לא, אפילו שאתה לא ראוי, נכון? זה ככה אמרנו. כי בנבואה רק אם אתה ראוי. אבל בחלום אפילו שאתה לא ראוי, אפילו אחי, הוא לא ראה קדושה. השר המשקים הוא לא ראה. יש גפן הקדושה העליונה, שהיא המלכות. ואית גפן דיקרא גפן סדום. ויש גפן הנקרא גפן סדום. כי מגפן סדום גפנם. זה כתוב ש... זה כתוב, זה יש לנו את זה בסוף ספר דברים, קראנו את זה לא מזמן. כי גפן, שדה גפן סדום, גפן סדום, הכוונה זה גפן נוכריה. זה גפן נוכריה, כמו שכתוב סורי, הגפן נוכריה, זה פסוק אחר בירמיה. זה פסוק בירמיה הנביא, שזה הכוונה מה זה נוכריה, הכוונה סתרה אחרה. אומר שיסוד בת אל נחר, דיינו הנוגבה דקליפה. בגין כך כתיב, הבית משמיים וראה, ופקוד גפן זאת. גפן זאת, זה המלכות. יפה, דיינו את המלכות. הנקראת זאת, היא קראת כולו, כולו זרע אמת. אומר, אותה נקראת כולה זרע אמת, כמו שכתוב, ואנוכי נתעתיך, שורק כולה זרע אמת. כמו שכתוב סורק, מה זה סורק? אלו ישראל דנפקי מאי גפן. אלו הם ישראל שיצאו מגפן זו המלכות. אם זה לא סיעתא דשמיא, תראה בדיוק מה שהולך להיות עכשיו. בדיוק מה שהולך להיות. זה עם ישראל כביכול שהולכים לגאולה. כי חוו ישראל ושפקו להי גפן, כשחטאו ישראל ועזבו את המלכות, מה יקטיב? כי גפן סדום גפנם. אז ינקו בגפן של הסתרא אחרא. ובגין כך התגפן והתגפן, לכן אמרתי שיש גפן דקדושה ויש גפן דסיטרא אחרא, ושר המשקים ראה את הגפן דסיטרא אחרא. מה זה אומר? אומר רבי שמעון, יש שתי סוגי גפן, יש גפן סדום, גפן נוכריה, הכוונה דסיטרא אחרא. אז מה ששר המשקים ראה, מה זה? זה גפן דסיטרא אחרא. אבל באמת הגפן דקדושה, זה גפן זאת, זה המלכות שהולך לבעול את עם ישראל. אז בעזרת השם, זה בדיוק מה שקורה. יש לנו גפן זאת, זה הסתרא אחרא, זה הישמעאלים, זה האויבים שלנו, ויש לנו גפן זאת, זה המלכות שהולכת לבעול את עם ישראל. אז בעזרת השם שהיא בקרוב, והתקיים במלוא המובן מה שאליהו הנביא אמר, לרבי שמעון בר יוחאי, בדא יפקוד בגלותה ברחמי. עם הספר הזה, הזוהר הקדוש, בעזרת השם, ניגאל ברחמים גדולים, ברחמים וברחמים גדולים, קבצך, וגם כתוב, כי מצטרה מארץ מצרים, אראנו נפלאות, אמן ואמן.